אני בתור ילדה קטנה ועד לפני 7 שנים, הייתי באמת חוסכת כל שקל שיש לי. לא הייתי מאפשרת לעצמי. הייתי באמת הילדה הכי עשירה בעולם. תמיד הייתי חושבת שאני צריכה רק לחסוך ורק לחסוך ורק לחסוך, ולא הייתי מאפשרת לעצמי. נניח הייתי הולכת למסעדה, אז הייתי מסתכלת תמיד על המנה הכי זולה שיש, בראשונות. או שהייתי רואה איזשהו בגד ולא הייתי קונה אותו. אין שום סיכוי שהייתי קונה אותו. והייתי מוותרת על הרבה דברים. הדפוס הזה יושב לי על מקום שאני לא רוצה להיות תלויה באף גבר. אני הבנתי את זה עוד בילדות שלי, כתוצאה מהזוגיות של ההורים שלי. אני אמרתי לעצמי שאני לא רוצה להיות תלויה באף גבר בחיים שלי, ובגלל זה המוח שלי הבין שכדי לא להיות תלויה, אני צריכה שיהיה לי הרבה כסף. וכדי שלי יהיה הרבה כסף, אני צריכה לחסוך הרבה כסף. שתבינו שהמוח שלי לא הבין שהוא צריך לעשות הרבה כסף, הוא הבין שהוא צריך לחסוך הרבה כסף. ובגלל זה כל פעם הייתי חיה בצמצום כדי לחסוך את הכסף שיש לי. לכל אחד יש איזשהו דפוס התנהגות מול כסף. לכל אחד. גם לאנשים עשירים יש את זה, גם לאנשים בלי בעיות כלכליות. אני אתן לכם עוד דוגמה של מישהי שעשיתי לה ליווי, איך זה בא לידי ביטוי אצלה, בפרשנות שלה במוח. מה השורש של הבעיה שלה, מה דפוס החשיבה שלה. תקשיבו טוב. הייתה לי מישהי בליווי, שהיא הייתה כל חודש קונה לעצמה בגדים ב3,000 שקל. כל חודש, לא משנה מה, 3,000 שקל על בגדים. ובאיזשהו מקום הבנו שהיא עושה את זה לא כי היא באמת צריכה את הבגדים. היא אמרה לי, מאי, אין לי מקום לשים את הבגדים. אין לי אפילו איפה, אני שם אותם בבוידם. אז למה היא קנתה לעצמה? הגענו לזה שכשהיא הייתה יותר קטנה, אמא שלה הייתה לובשת סמרטוטים כאלה, והיא הייתה כל הזמן מתקמצנת על עצמה, וכל הזמן קונה במבצעים, ומחפשת רק הטבות, ואם זה מחיר מלא אז היא לא קונה. והיא, כשהיא הייתה קטנה, היא כזה הסתכלה על אמא שלה, והיא ראתה כזה אישה מסכנה, בעיניים שלה, בפרשנות שלה. ובגלל שהיא ראתה באישה מסכנה, והיא אמרה, אני לא אהיה כמו אמא שלי. שאני אהיה גדולה, אין מצב שאני אלך עם סמרטוטים, אין מצב. ואז היא גדלה, עם האמונה הזאת, עם הפרשנות הזאת, והתחילה לפרק. עכשיו, אני מדברת איתכם על אמא לילדים, מאוד אינטליגנטית, מאוד חכמה, שפשוט לא רצתה להיות כמו אמא שלה, והיא היה לה מוח הגיוני שאמר לה, תקשיבי, את לא יכולה לעשות את זה, את לא יכולה לקנות כל חודש 3,000 שקל בגדים, אבל בסוף הרגש זה מה ששלט, כי בסוף אנחנו אנשים ואנחנו מונעים מרגשות. כל החלטה שקיבלנו בחיים זה רגשי. התחתנתם עם הבעל שלכם כי זה רגשי. חברים שלכם זה רגשי, לא סתם בחרתם אותם, סבבה? הכל זה רגשי. אנחנו קונים את הבית שלנו הכל, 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 הכל. ואני רוצה להגיד לכם שלשים פלסטרים זה אף פעם לא פותר את הבעיה, כי לקחת עוד הלוואה זה לשים פלסטר, זה לא לגעת בשורש של הבעיה, כי עובדה שהבעיה כל הזמן חוזרת. וגם להצטמצם כל הזמן, זה גם לשים פלסטר, זה גם לא לגעת בשורש של הבעיה. כי כמה אפשר להצטמצם? השורש של הבעיה זה הדפוס התנהגות שגורם לנו להתנהג איך שאנחנו מתנהגים מול כסף. צריך לגעת לפעמים בשורש, גם אם הוא קצת לא נעים, גם אם הוא כואב, גם אם הוא קצת קשה.